פיטר, סרטון מספר 2, עכשיו אנחנו בודקים גליל מהתקינים. הגליל הוא גליל 141 של אותה פקודת עבודה. אוקיי, וובה, תנסה לשבור צד אחד. אוקיי, לא נשבר, לא נשבר, לא נשבר, לא נשבר. צד שני, צד שני, קדימה. לא נשבר, לא נשבר, לא נשבר. גם טיפול מאוד נקי, בלי סדקים. אוקיי. מה שאנחנו בעצם רואים, שיש פה מצב מאוד דיכוטומי, 95 גלילים, בדיוק חצי מהכמות, יוצרה כאשר צד אחד הוא שביר והצד השני הוא בינוני, נקרא לזה. ב-95 שאנחנו אומרים שהם תקינים, שני הצדדים בכל הדוגמאות הם תקינות לחלוטין, אין שום סימנים של שבר או סדקים. בהצלחה פיטר.